שלום. נעשה שיעור היום שמדבר על חשיבות התורה בזמן המלחמה. בספר תהילים, בפרק כ"ז, מופיעים, אני מתעסק עם מפסוק ב' עד פסוק ה'. תהילים, פרק כ"ז, בפסוק ב' כתוב, בקרוב עליי מרעים. זה מציין מלחמה. בפסוק ג', אם תחנה עליי מחנה. מחנה זה גם מלחמה. פסוק ד', אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם. זה לא מלחמה. הפסוק הזה לא מציין מלחמה. הפסוק הזה בכלל לא מציין מלחמה. הוא מציין, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד המלך אומר, אני רוצה להיות כל הזמן בבית של השם וללמוד תורה. בפסוק ה' עוד פעם חוזרים למלחמה. וכתוב בפסוק ה', כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני. ביום רעה יסתירני. בואו נסכם. פסוק ב' מדבר על מלחמה. פסוק ג' גם מדבר על מלחמה, אם תחנה עליהם מחנה. פסוק ה' גם מדבר על מלחמה. ביום רעה יסתירני. השאלה היא, למה פסוק ד' באמצע לא קשור למלחמה? אפשר היה לכאורה, כן? או להעביר את הפסוק הזה להתחלה, או להעביר אותו להמשך, או לשים אותו בפרק אחר. כי הפרק הזה, הפסוקים האלה מדברים על מלחמה. והתשובה היא, מלחמה ורצון להצליח במלחמה. מלחמה והרצון להצליח במלחמה. מלחמה והרצון להצליח במלחמה. זה עם כלי נשק. זה עם כלי נשק. זה עם כלי נשק. מלחמה עושים עם כלי נשק, אבל באמצע זה תורה. דוד המלך מלמד אותנו, אם אתה חושב שאתה יכול להצליח במלחמה רק בכוח הנשק, זה לא ילך. מלחמה ותורה. התורה שעם ישראל לומד שומר עלינו בזמן המלחמה. ולכן, על יהושע בן נון כתוב, ויהי בהיות יהושע ביריחו, ואני קורא יהושע פרק ה', פסוקים י"ג ט"ו. וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלובה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, עלנו אתה אם לצרינו? ויאמר לו, כי אני שר צבא השם, אתה באתי, ויפול יהושע על פניו ארצה וישתחו, ויאמר, מה אדוני מדבר אל עבדו? ויאמר שר צבא השם, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קודש הוא, ויעש יהושע כן. הגמרא במסכת מגילה, בדף ג' עמוד א' אומר, אמר לו אמש ביטלתם תמיד של בין הארבעים, לא הקרבתם. ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה. אמר לו, על איזה מהם באתם? מה יותר חמור? אמר לו, אתה באתי. בגלל שאתם לא לומדים תורה. בשעות האלה זה לא זמן של מלחמה. בשעות האלה שזה לא זמן של מלחמה, הייתם צריכים ללמוד תורה.
ובאתי להזהיר אתכם שאתם חייבים ללמוד תורה. מיד ויעלן יהושע בלילה, ההוא בתוך העמק. מלאך נשלח משמיים כדי להסביר ליהושע בנו, בוודאי שכשאתם נלחמים, עם ישראל צריך ללמוד תורה. זה בוודאי, זה פשיטה. אבל יש עוד משהו. גם אתם, בזמן שאתם נמצאים במצב של מלחמה, שיש שעות שאתם לא נלחמים, וגמרתם לארגן את הכלי נשק וזה, אתם חייבים ללמוד תורה. כי בעצם התורה היא זאת ששומרת על ההצלחה במלחמה. ואת זה לומדים מהפרק הזה.